אנחנו ממשיכים בחדשות. שיטה חדשה תקל על יולדות. לא רק ללדת, אלא גם להחליט האם לקחת אפידורל או לא. על שיטת האפידורל החדשה, כתבתנו לענייני בריאות מירב שרי. שלום לך. אני עוד לעשות לך אפידורל עוד מעט. מה בסך הכל נשים רוצות בלידה שלהן? ילד בריא. הכל יעבור טוב. שהוא יצא, שלא יכאב. עד היום יכלו נשים לבחור בין שלוש אפשרויות. לידה בניתוח קיסרי, לידה טבעית על כל הכאבים הכרוכים בה, או שימוש בזריקת אפידורל שאומנם גאלה אותן מייסורי הלידה, אבל גם נתקע אותן מעוצמת החוויה. אחרי שקיבלתי הרבה המלצות משתי הצדדים, שזאת יותר, השיטה הזאת יותר טובה, השיטה הזאת יותר טובה, עדיין אני לא יכולתי להחליט. מעכשיו לא חייבים לבחור. שיטה חדשה בשם אפיקל המוכרת בעולם כווקינג אפידורל, מאפשרת היום לנשים ליהנות משני העולמות. מצד אחד לא להרגיש את הצירים הכואבים, מצד שני לא לאבד את התחושה בפלג הגוף התחתון ולחוות את הלידה. יש כאלה נשים שמגיעות שהן יותר אקטיביות, רוצות להרגיש פסיכולוגית יותר חופשיות, ואז אנחנו מאפשרים להם על ידי מתן של ריכוזים נמוכים יותר של אותם חומרים, על ידי תמהיל שונה של חומרים, לרדת מהמיטה. אני מנתקת לך את המוניטור הקודם, ואני שמה לך את המוניטור האלחוטי, שאיתו את תוכלי להסתובב. כדי שיונלה תוכל להסתובב, הוכנסו לשימוש מוניטורים אלחוטיים שמתחברים לבטן האישה ומאפשרים לה לנוע בחופשיות תוך כדי ניטור מלא של דופק העובר וצירי הלידה. זה היה כמו ללכת עם ולהרגיש בלי. הלידה טבעי, אבל בו בזמן לא להרגיש את הצירים. עצם העובדה של לקום, לשבת, כל התזוזה הזאת, זה גם העביר את הזמן. אין לך סחרחורת? אין לי סחרחורת. את השעות שלפני הלידה העבירה יונלה בטיול עם בן זוגה, את הצירים היא לא הרגישה.